מה מצטרפים יקרים? כאן דן, זוכרים אותי? אם כן, אז הנה, מבחן הפיצה הגדול. פיצה דומינוס נגד פיצה האט, מתחילים. טוב, נתחיל בפיצה דומינוס. וואו, טעים. טוב, פיצה דומינוס הייתה אחלה פיצה. כן, אז הבצק מושלם אלוהי. גבינה לא הרגשתי כל כך, אני הייתי ממליץ להם להוסיף עוד גבינה. והזיתים היו סבבה, סבבה לגמרי, אין משהו מיוחד. אז כן, בואו נעבור לפיצה האט. טוב, ועכשיו מתחילים לטעום את פיצה האט. בואו ניתן. משמעותית הרבה יותר גבינה. כן, אז מה חשבתי על פיצה האט? יש משמעותית הרבה יותר גבינה על הכיפק גם, שזה כבר מושלם, והבצק גם טוב, כאילו ממש טוב. הזיתים רגילים, טעימים כאלה, בערך כמו דומינוס, אז כן, זה מה שאני חושב על פיצה האט, אחלה פיצה. הנה עוברים להשוואה ומי ינצח. אז מי ניצח? פיצה דומינוס או פיצה האט? אני טענתי ואכלתי את שניהם ונראה לי שפיצה האט יותר טובה. פשוט הבצק, הגבינה יותר טובים, מה שבדומינוס אין, וממליץ בחום על פיצה האט. זאת הפיצה המנצחת שלנו. תכתבו בתגובות איזה פיצה אתם מעדיפים, דומינוס או האט. תקשיב, בוא נגיד לך, קודם כל הייתה ביקורת מאוד יפה, אוקיי? לדעתי. אבל לדעתי אנחנו צריכים להוסיף קטע בונוס. אתה שומע? תקשיב לי איזה קטע בונוס אנחנו נוסיף. אנחנו נוסיף עוד פיצה. פיצסטופ, אתה מכיר? לא. לא מכיר? אוקיי. אפשר עכשיו לקנות? תקשיב, זהו, זה הבעיה. הבעיה היא, אנחנו כבר הזמנו שם מקום, אוקיי, בעצם, תקשיב, בפיצה פיצסטופ, אבל הם לא עושים משלוחים. זה הבעיה. אתה יודע למה? למה? כי הם באיטליה. תשים לי איטליה? תשים לי איטליה. מתי? עוד חודש בדיוק. מה אתה אומר? לאכול פיצה איטלקית אמיתית. ברצינות? נשבע לך. אשכרה, אתה מצלם את זה עכשיו לסרטון? אשכרה זה הולך להיות בסרטון. עכשיו תקשיב טוב, לאן אנחנו נוסעים בעוד חודש בדיוק. אנחנו נוסעים לצפון איטליה. בבקשה לוותיקן, אני רוצה לדעת איך מקום כל כך קטן נראה. לא לוותיקן. אנחנו נגיע, אוי, כמה נורא. כמה טוב, כמה מקסים. נגיע לאזור נהדר שנקרא אגם גרדה, אוקיי? אגם מקסים באיטליה, שמסביבו יש עיירות וערים כמו סירמיונה וכמו ריבה דל גרדה וכמו לימונה וכמו עיר נהדרת שנקראת ורונה, ונחתום את הטיול בעיר מאוד מפורסמת, אולי שמעת עליה, שנקראת ונציה. שמעת? די, העיר עם הספינות? בעיר כולה על המים, אין בה מכוניות, אוקיי? אני למדתי עליה בבית ספר, זה העיר המקסימה הזאת עם כל הסירות. איך נקראות הסירות האלה, אתה יודע? קייק? לא, גונדולות. למדנו. אני מוריד לך ציון על זה. אבל זה היה בחצי רבע שנה של כיתה ג'. אוקיי, אז זהו מה שקורה בדיוק עוד חודש. אז חבר'ה, כפי שראיתם, אנחנו טסים לאיטליה בעוד חודש, יעלה על זה סרטון כמובן, אני מאוד מתרגש, אז בשביל לקבל התראה על הסרטון, תירשמו לערוץ, אם אפשר גם תשימו לייק, וכמובן תפעילו את הפעמון כדי לקבל התראה על כל סרטון חדש שייצא. אריבדרצ'י, זה ביי באיטלקית.